כשהבת שלו הולכת להדליק נרות בשבת, והוא היה כזה עני, כל העולם ניזון מזכותו והוא אין לו מה לאכול. אתם מבינים מה זה? הבת שלו הולכת להדליק נרות שבת, ובמקום שמן, לא היה שמן, היה לה חומץ. אין שמן. חומץ, יין, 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 יין שיחמיץ. אז היא בוכה, אומר לה, ביתי, למה את בוכה? שמתי בזה חומץ. איך אני אדליק נרות שבת? אמר לה, ביתי? מה, אני לא מבין, מה? תדליקי. מה תדליקי? תדליקי חומץ. מה לה, חומץ לא דולה. מה? אוי ואבוי, הבת שלי מדברת כפירה בבית שלי. מה כפירה? אבא, הכל בסדר? כפירה! מה כפירה? אמר לה, מי שאמר לה שמן והדלק, היא אמר לה חומץ והדלק. אני לא מבין, מה, את לא מבינה? מה, שמן דולק? רצינית? שמן לא דולק! שמן כן דולק, לא דולק! השם אומר לו לדלוק, הוא דולק! אם השם לא יגיד לשמן, הוא לא ידלק. אז אם השם יודע להגיד לשמן לדלוק, הוא יגיד גם לחומץ לדלוק, תדליקי! הדליקה ודלק כל אותה השבת. חומץ, דולק. כי רבי חנינא לא האמין בטבע. הוא יודע שאם שמן דולק, או נפט, או דלק, זה חומר בעירה, אז זה לא בגלל שזה באמת חומר בעירה, זה בגלל שהשם נתן בו את התכונה שהוא יהיה בעירה. וכשהשם רוצה, גם התתה יורה. וכשהשם רוצה, גם תותח ורובה לא יורה. נעצר, דק, אי אפשר לראות. היה גרמני אחד, ימח שמו ויאבד זכרו. נאצי, ימח שמה, שהשם ינעץ בהם את כל החרבות שיש בעולם. אותו נאצי בא לאחד מגדולי האדמו"רים. אמר לו, תעמוד ליד הקיר, אני הורג אותך. אמר לו, אתה הורג אותי. אתה לא יכול להרוג אותי, רק מישהו הביא אותי לעולם יכול להרוג אותי. אני הרוג! אחי, אחי, אחי! אמר לו, תראה, אתה לא יכול להרוג אותי. בוא נראה. לוחץ, נתקע לו הרובה. לוחץ, נתקע לו הרובה, לוחץ, נתקע לו הרובה, לוחץ, נתקע לו הרובה, לא יכול לראות. אמר לו, תשמע, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אמות הסלסלטות באוויר, הרובה לא יראה. זרק אותו משם, הוא נשאר חי, אחרי השואה יוצא משהו. הרובה נתקע, רובה של נאצים נתקע, רבותיי, גרמנים עושים אוטו, הגרמנים מת, האוטו ממשיך לנסוע. אצלהם אין דבר כזה נתקע, הכל עובד, הכל עובד, חוץ מהשכל הכל עובד. חוץ מהרגש והלב, הכל עובד. מי שאמר לשמן והדלק, יאמר לחומץ והדלק. אתם יודעים, פעם, לא זוכר מי זה היה אחד מגדולי האדמו"רים, הוא שואל את סבא שלו. זוכר מי זה היה. אחד מגדולי האדמו"רים, לימים הוא היה אחד מגדולי האדמו"רים, הוא היה ילד. הוא היה לימים אדמו"ר גדול, אז הוא אומר לסבא שלו בליל הסדר. סבא, אני לא מבין, מה? מה עושים רעש מקריאת ים סוף? מה, מי שברא את המים לא יכול לפתוח אותם? יגדיל. זה נט. השם ברא את הים, מה הבעיה של לקרוא את המים? כן. אמר לו, זה החידוש הכי טוב שהיה בליל הסדר. לדעת שגם הטבע הוא נס. הטבע הוא נס. זה שמים זורמים, זה נס. זה שיש גלים בים, זה נס. זה שיש אוויר... אני יכול לנשום, זה נס. אני רואה בעיניים, זה נס. שומע באוזניים, זה נס. הולך על הרגליים, זה נס. הכל נס. עלי שכל שבכל יום עימנו. מי שרוצה לראות את הבריאה בתור טבע, הוא בבעיה. חוקה חקקתי, חוקי טבע, חוק טבע. חוק טבע. חוק טבע. מה זה חוק טבע? ומי חקק את החוק? מה זה חקיקה? אני חוקק, לוקח וחוקק בקיר חור. זאת אומרת שאני עשיתי חקיקה. אחד אומר, זה חוק, זה חקיקה, חקיקה, אבל מי חקק? חקק, חקק, מי חקק? נכון שיש חוק בטבע, אבל מי חקק את החוק בטבע? מי הטביע את הצורה בטבע? טבע מלשון הטבעה. מישהו הטביע פה איזה חותמת, מי זה? אבל, הכל זה אלוקות. כשאדם מסתכל כלפי מעלה, רבותיי, כשהישראל מסתכלים, ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים. רבי חנינא בן דוסא הולך לחור של הנחש וכולם רועדים. רבי דוסא מלומד בניסים, הוא חי ללוקות. הוא לא מאמין בנחשים, הוא לא מאמין בקרבים, הוא לא מאמין בפצצות. גמרא אומרת, מסכת תענית, שאשתו של רבי חנינא בן דוסא, הם היו עניים מאוד. יום שישי כולם עושים פיתות, סלוף. עושים קובנה, עושים אני יודע מה, לחוך,
כל אחד עושה משהו אחר, חלות. כל התנורים דולקים באזור, עולה השן. שתו של רבי חיים בן דוסה, אין לה כמח, כלום. מה עשתה? הדליקה את התנור כדי שהשכנות לא תתבייש, יראו שגם אצלה דולק תנור, כאילו גם היא עושה. גם היא עושה חלות. הייתה לה שכנה רעה. שכנה רצתה להיכנס אליה הביתה ולראות שאין לה כלום בתנור, ואז להגיד לה מה את מסתלבט, מה את עושה. רעה. נכנסה בפנים. איך שהיא נכנסה, אשתו של רבי חיים בן דוסה, ראתה שהיא נכנסת, אז היא נכנסה לחדר. נכנסה לחדר מהבושה, כאילו, עכשיו היא תראה. מהשמיים עשו נס, וכל התנור היה מלא חלות. צועקת לה השכנה, אשת רב חנינה! החלות נשרפות! תביא את המרדה! אתם יודעים מה זה מרדה? זה הרחת הזאת עם זה שמוצאים את החלות. אמרה לה, כן, כן, אני מביאה. תנה! תנה! אומרת הגמרא, תנה! דבר ברור, אף היא לא הלכה אלא להביא את המרדה. למה היא ידעה? השם לא ייתן לי להתבייש. הלכה להביא מרדה, הוציאה חלות, השכנה באה לבייש אותה, אבל בזכותה היה להם חלות בשבת. ניסים! רבי חנינא בן דוסא חי בניסים. כל כולו ניסים. אתם יודעים למה? כי הוא לא חי על פי טבע. אז אצלו גם הנס זה טבע, אז למה שהשם לא יעשה לו ניסים? אצלו אין, אצל רבי חנינא בן דוסא רבותיי אין גדר כזה שאומר ש... מי שעושים לו נס מנקים לו מזכויותיו. כי גם הטבע אצלו זה נס, והכל נס. אז מה, ינקו לו מזכויותיו בגלל שהוא אוכל אבטיח? הוא אוכל אבטיח, הוא איזה נס, אבטיח. אז מה, ינקו לו מזכויותיו? אז הכל נס. אז אפשר לעשות לו ניסים, מלא. זה רבי חיים בן דוסה. זה יסוד לכל החיים לדעת, רבותיי, נחש לא ממית, ונחש לא מחיה. אז רבי חיים בן דוסה הולך לחור של הנחש. אז כולם רועדים. רבותיי, הוא מרגיש את הרגל הראש של הנחש. בוא נראה, רבי שתגיע, שם ירחם. מה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא ימוד! אין דוסה מגיש את הראש של הרגל לראש של הנחש, הנחש עולה מיד ופום, מגיש. הגמרא אומרת, שמי שמגיש אותו ארון, מי שמגיע ראשון למים, השני מת. אם הנחש נוגע במים ראשון, בן אדם מת. אם הבן אדם נוגע במים ראשון, אז הנחש מת. אותו רגע שהוא נתן לנחש את הרגל, הנחש נשך אותו, נברד לו מעיין מתחת לרגליים שלו, והנחש מיד מת. הרים רבי חנינא בן דוסא ערוד, וחד ערוד, שם אותו על הכתפיים שלו, כמו צעיף, ובא לבית המדרש. כולם, יהודי! הרב שלנו מיד נוחת נחשים! רבי חנינא בן דוסא, מה זה? אמר להם, תראו, לא הנחש ממית, אלא החטא ממית. לא הנחש ממית, אלא החטא ממית. מיד אמרו כולם, אוי לו עד לאדם שפגע בו ערוד, ואוי לו לערוד שפגע בו רבי חנינא בן דוסא. זאת אומרת, אוי לו לאדם שנפגש עם ערוד, אבל אוי לו לאותו ערוד שנפגש עם חנינא בן דוסא. הוא נושך והוא מת. אתם מבינים מה שזה? אז מי הורג, תגידו לי יותר? לא הנחש ממית, אלא אחת ממית. רבותיי, בר מינן, אם יש לאדם משהו, זה לא נהיה לבד. יש חטאים, יש אבונות, יש פשעים, יש מקטרגים. זה מסבך אותך. למה? למה שהאדם לא ישמור על עצמו ויזהר וידע שבר מינן כל מי שעושה עבירה אחת קונה לו קטגור אחד? באותה קטגור אחד זה המון. ועוד קטגור, ועוד קטגור, מלא מלאכי חבלה חכים לחבל אותך, להשחית אותך. אם לא שהשם יתברך בולם אותם, הם קוראים את כולם. שם יתברך ישתבח שמו ויתהלל, נושא האבון, הוא נושא את אותו מלאך, את אותו אבון, כך כותב בספר תומר דבורה, הרמ"ק הקדוש, רבנו משה קורדובר, זכותי הגן לכל ישראל, הוא נושא את מלאך ששמו אבון, יש מלאכים ששמם אבון, קצף, אף, חמה, אומרים את זה בערבית, והוא רחום יכפר אבון, זה המלאך הראשון, אבון בר מינן. ולא ישחית כנגד משחית, ירבה להשיבה פה, זה כנגד אף. לא יגיד חמתו, זה חמה. ארבע מלאכי חבלה, בכל הילך אומרים את זה. כתוב רבי, הרב חידה אומר, להיזהר לומר את זה תמיד, גם אם באת מאוחר לתפילה, אחרי התפילה, אחרי 18, אחרי היום שבח, תגיד את זה. זה שמירה גדולה, זה לא סתם. אפילו ביום כיפורים, אומרים, והוא רחום יכפר עליו. אז צריכים לדעת, אפילו משה רבנו אומר את הגמרא פחד מהמלאכים האלה.
שנאמר, כי יאגורתי מפני האף והחמה. שתי מלאכים שם יצינם. זה אדם קונה לעצמו בפחסד יגור, קטגור באומינה. שם מצווה אחת, עכשיו שקנה לו פרקליט אחד. יש לך מלאך טוב, יש לך מלאך מליץ יושב. אז מי זה הפתי הזה רבותיי שהשתכנע והתפתה לעשות שטויות? נחש לא ממית, רובה לא ממית, פצצה לא ממיתה, חיידקים לא יכולים להגיע אליך, לא, ונגע לא יקרב מהעוליך, כי מלאכה מצווה לך לשמוך בכל דרכך, על כפיים יישאו לך פן תיגוף באבן, שלא תיגוף אפילו באבן רגליך, לא ירד לך טיפת דם באצבע, לא, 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 גם זה לא, לא תמות, גם זה לא. על שחר ופתן תדרוך, עוד פעם, מה זה? מה זה שחל ופתן? נחשים. שחל מה זה? מה זה שחל? אריה! כמה שמות יש לו לאריה, כמה רמות מסכת סנהדרין? אכל לשם שמיים הראשי תיבות שלו. אריה, כפיר, לוי, לאיש, שחל, שחץ. שש שמות יש לו. שחל זה אריה. על שחל ופתן תדרוך, מי דרך בפעם האחרונה על אריה? איפה דרכתם על אריה? רור! תרמוס כפיר ותנין. כפיר זה גם אריה, אבל זה אריה קטן. תנין, מישהו פעם בזמן האחרון איפה דרך על תנין, על הראש שלו ככה, תעשה, נקידה, נקידה, עד תצא כידה. כי בי חשק, ואפלטהו. אתה יודע למה? העיניים שלו למעלה. הוא שאיבד עיניים למעלה, בי חשק ואפלטהו. סגבהו, למה? כי ידע שמי. יקראני ויעניהו. אמו אנוכי בצרה, כל צרה שיש לו אני איתו. רבותיי, אתם יודעים איזה מילים כתוב פה? אדם אומר את זה, צריך לראות. יא! בואנה, יש לי חברת שמירה הכי חזקה בעולם. לא יודע איזה שמות יש להם חברות שמירה. זה שמירה זה, מה הוא ישמור לך? מה לעצמו לא יכול לשמור? בא בורא אומר לך, תשמע, אני שומר עליך, השם שומריך, השם צליחה על ידי, אני איתך. שמור על שלי, שמור על שלך, תראה לי את עצמך שאתה מאמין בי. מי חשק? אתה רוצה אותי? אתה קרוב אליי. אתם פה, מה עושים? בועטים בטובה שלי? אני אשלח לכם את אותם נחשים שרפים, הם כפוי הטובה, אתם כפוי הטובה, כפוי טובה וכפוי טובה, ביחד זה נהיה חורבן. תיקנתם? מה זה כפוי טובה? למה הוא כפוי טובה? כי הוא לא מאמין שהטובה באה מהשם. הוא לא רואה את זה. הוא מזלזל באותה טובה. לכן הוא כפוי טובה. אם היית מסתכל כלפי מעלה ומבין שהכל מאיתו יתברך, אני אשאל אתכם שאלה. אם עכשיו היה נכנס פה אליהו הנביא, רב שמעון בר יוחאי, נתנו לכם זכות לראות אותו, הוא מגיע לפה. הוא נתן פה לכל אחד 10 אגורות, אמר לך כך זה ברכה. רב שמעון, אתה יכול להביא 100 שקל? יש מישהו שיגיד את זה? אליהו הנביא, תביא 100 שקל, אתה כבר אביא, אתה תביא 10 אגורות, תביא 100 שקל. תביא מהיורו, מהדולר. מישהו יגיד את זה? לא. משוגע. מה זה משנה כמה זה? זה 10 אגורות של רב שמעון. שואל אותך שאלה, אתה יוצא החוצה עכשיו, בן אדם אומר לך, תשמע, 100,000 יורו, אתה מוכן את 10 אגורות האלה? תפענו וודצ'ק. לך! אתה משוגע? זה של רב שמעון, זה ברכה ממנו, זה... אני מחר נהיה מיליארדר. 100 מיליון דולר, לך הביתה. אבל זה אגורה, זה 10 אגורות, מה זה משנה כמה זה? שלא משנה כמה זה, שאלה ממי זה. אם אני מבין שזה מתנת השם, כל מה שיש לזה מתנת השם יתברך, זה שלא. אתם יודעים כמה ערך היה לי לזה? איך אתם בועטים בטובה של השם? אתם לא רואים את השם. אוקיי, נשלח לכם עוד מישהו שגם לא רואה את השם, גם הנחש לא ראה אותי. הנחש הזה מבריאת העולם לא ראה אותי. הוא הלך נגדי! סתדרו איתו. הראש שלכם למטה, תהיו עם נחש שכל ראשו למטה. איפה הראש של הנחש? באפר. אין לו רגליים. הוא זוחל על האפר, הוא נגרר על האפר, כי כל כולו אפר. אין לו שום אלוקות, הוא כל כולו כפוי טובה. תהיו איתו. ברגע שהרמתם עיניים למעלה, השתחררתם מהאהבל הזה. אין בעיה. אני חוזר אליכם, שובו אליי, נשוב אליכם. רבותיי, החטא לא ממית. הנחש לא ממית. החטא ממית, וכמו שחטא ממית, רבותיי, מצווה מחיה. כמו שחטא ממית, מצווה מחיה, ולמצווה יש כוח הרבה יותר מלעבירה. כי לעבירה אין כוח להגיע למעלה, כך כותב הרמ"ק הקדוש. עבירה שעליה נאמר, לא יגורך רע. זה יוצר לפני השמיים. המצווה מגיעה עד לכיסא הכבוד.
אז אתה מבין מה הערך שלך? מה הערך של מצוות תפילין אחת? ציצית שנמצא לך על הבגדים? הרב חם לי, קר לי, מר לי, נהיה עופר לב ומתחיל לשיר. הלו, שים ציצית, יא אחבד. תרוויח עולם הזה ועולם הבא, זה יגן עליך. כל רגע זה מצווה, כל רגע שזה עליך אתה מקיים מצווה, אתה עושה ששקולה כנגד 613 מצוות, אתה מבין על מה אני מדבר איתך? למה אתה עצלה? שים ציצי. קם לעבודה בבוקר, אין לי זמן, אני אצלי, אני אחר כך. זה האסון הכי גדול. אחר כך, יו, לילה, לא הנחתי תפילין. אתה לא תניח גם מחר. לא זז מהבית, יתהפך העולם, יישרף כל העולם, אין לו זז מהבית בלי להניח תפילין. לא זז. היה סיפור, מלחמת. אחד המלחמות, אני כבר ברוב שיש לנו מבצעים, אני כבר לא זוכר איזה מבצע זה. כל יש מבצע, תפוח אדמה, בננות, כל יש מבצע על משהו אחר. נקטרינה, כל יום מוכרים משהו אחר במבצע. מבצע. שום הגליל, אני יודע, צוק איתן, עופרת יצוקה, סוג גווניה עם ריבה, לא יודע, כל יש משהו אחר. ברוך השם. מצא עבודת מכונה, כל יום ממציאים איזה מבצע. ברוב מבצעים כבר לא זוכר כבר איזה מלחמה. כל יום מלחמה אחר. שם יצילנו. אז אני זוכר שאחת המלחמות היה יהודי אחד. רבותיי, 3 ימים לפני, הוא קיבל על עצמו שהוא לא יוצא מהבית בלי תפילין. תקשיבו טוב, הוא קיבל על עצמו לא יוצא מהבית בלי תפילין. קם בבוקר, בא לצאת, חוזר מניח תפילין. קם בבוקר, כבר במדרגות זו, חוזר מניח תפילין. רבותיי, ויהי ביום השלישי ביותם כואבים, הוא יוצא מהבית, שכח להניח תפילין, הגיע לאוטו, פתח את האוטו, ונחת תפילין. אני חושב יעלה הביתה, אני אומר לעבודה. כן, לא, כן, לא. מלחמה יצרה, אומר, יאללה, סן, אחרי הצהריים, שישמע. לא, אבל קיבלתי על עצמי. כן, לא, כן, לא. סוף סגר את הדלת, אומר, יאללה, אני עולה. יודע שהוא עלה הביתה להניח תפילין, טיל ישיר על האוטו שלו. אין אוטו. מה נשאר שם? גם הוא לא היה יותר. מצווה, אגונה מגנה. עצו למצלה. אתם מבינים? זה מגן עליך. זו הגנה. היה יהודי אחד סיפר במלחמה, שמעתי אותו. הוא סיפר, לא זוכר איזה מלחמה זה, אני אומר לי אפילו שהוא סיפר את זה על יום הכיפורים משהו. זה היה ביום שהיה את היום הזיכרון לחללי צה"ל, אז ברדיו, בכל ברמה, העלו כל מיני אנשים שסיפרו ניסים שהיה להם במלחמות, מה שהם עברו. אז אחד סיפר, הוא אומר, הייתי במלחמה, והיה לנו באוטו כל מיני דברים, תחמושת וכל מיני כאלה, ואני מסתכל באמצע המלחמה, אני ככה, אני פתאום רואה שזרוק על הרצפה, בין התחמושת שם איזה תנך. אתה יודע, יש את התנך של הצבא. כן, לא, כן, לא, אתה יודע, אתה... אני אתכופף להרים אותו, לא אתכופף, חם לי, אני באמצע המלחמה. הוא אומר, רק שאתכופף להרים את הזה, עבר לו טיל מעל הראש. הוא לא היה זה, היה לוקח לו את המוח. הוא אומר, תראה, התאמצתי בשביל כתבי הקודש. יש סיפורים, בלי סוף, בלי סוף על אנשים שעשו מצוות וראו נושאים בנפלאות. מצווה מגינה על האדם. המצוות מגינות על האדם. בר מינן עבירה לוקח את האדם לבאר פי פחד. וזה כל אחד צריך לדעת. לא נחש ממית. העבירות עושות צרות. איך אמר פעם מישהו מאוד יפה? אתה לא מקבל אונקוס ממה שאתה אוכל. אתה מקבל אונקוס ממה שאוכל אותך. אתם מבינים מה זה? שאנשים אוכלים את הלב כל היום, למה הוא, למה הוא, מקבלים אונקוס בקבע. זה מה שאתה אוכל. זה לא זה. תדע לך שהכל מתחיל ונגמר בדברים הללו. אדם צריך להיות חזק, ולדעת שלא משתלם לחטוא הפסח. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכון הניר סיחון. בואו חשבון ונחשוב חשבונו של עולם. הפסד מצווה כנגד שכרה, שכר עבירה כנגד הפסדה. יכול להיות שאתה מרוויח בעבירה שלך. אף אחד לא אומר שלא, נהנים. אבל כמה זמן? תחשב את ההפסד מצווה. שהפסדת את המצווה כנגד השכר שאכלת להרוויח והפסד ושכר עבירה של ההנאה בעולם הזה הקטנה כנגד הפסדה בעולם הבא. תהיה חכם. בעולם הבא ובעולם הזה. חורבן העולם. מצווה בעולם הזה ובעולם הבא. פירותיהם בעולם הזה קרן קרן בעולם הבא. לא נחש ממית. רבותיי, גם בפרשה קודמת ראינו על עניין הקטורת. שם כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, שמשה רבנו אומר לאהרון שיצא כי התחיל מהשם מחיל הנגף, קח את הקטורת וצריך לעבור בין העם. אז אהרון רץ עם הקטורת.
אהרון רץ עם הקטורת רבותיי ועצר את המגפה, ועצר המגפה. מאיפה ידע משה רבנו את זה? קיבל ממלאך המוות, כמו אומר, מסכת שבת, שהוא עלה לשמיים, מלאך המוות נתן לו מתנה, אמר לו, אם יש חס ושלום מגפה שלא יבוא ולא יהיה, קטורת. וכך עשה אהרון. אומר רש"י, למה דווקא קטורת? אומר רש"י, לפי שבני ישראל היו מדברים לשון הרע על הקטורת. בבו, תראה את הקטורת הזאת. נדב ואביהו נשרפו בהקריבה נס זרה, מקרה כתוב קטורת. 250 שמקריבי הקטורת שבוע שעבר פרשת קורח, מתו בגלל הקטרת קטורת. כנראה שקטורת זה משהו שהוא שם המוות. אמר הקדוש ברוך הוא, אמר משה, לך, לך, קח את הקטורת, ותראה להם שהיא יוצרת מגפה. רגע, אז הקטורת מחיה או ממיתה? על אותו משתל. רבותיי, קטורת לא מחיה, קטורת לא ממיתה. מה שהורג זה העבירה. מה שעושה צרות זה העבירות, מה שעושה צרות זה זה שאני עובר על רצונו של מי שאמר והעולם חס ושלום. זה החורבן. קמים פה במדינה הזאת בר מינן תרבות אנשים חטאים. להילחם על מה? על כל דבר שבקדושה, על שבת, על זה. מה אתם רוצים? ארץ ישראל, ארץ הקודש. אתה רוצה לחיות כמו גוי, אח שלי, כל העולם פתוח. למה דווקא פה להישאר? אני לא מבין מה הקטע הזה להיאחז פה בקרנות המזבח בארץ הזאת, בזמן שאתה לא מאמין בארץ הזאת בכלל. לך לאוגנדה, אני באמת אומר את זה ברצינות. רבותיי, ליברמן, תחזור לרוסיה, נשמה. לך תהיה שם כגבה, תהיה לא יודע מה. לך! לך פרוסקה, לך, לך, לך. לך תאכל שם חצילים, בדנג'אן תאכל, לך. מי צריך אותך פה? באת עד פה ותבוא אל ארצי ותטמאו את אדמתי? פה אתה נלחם על השבת, פה אתה נלחם על הקדושה, פה אתה נלחם על התורה. לך הביתה! מי? לפיד, לא מתאים לך ארץ ישראל, פה זה ארץ של קודש, לא מתאים לך. מה יש לך בירושלים שלך בתל אביב, ספר לי. לך לניו יורק, לך לניו ג'רסי, לך לא יודע איפה, לך, לך, לך. לך, רבותיי, לך, מה הקטע? ארץ ישראל זה ארץ של קודש. למה כל העולם רוצה את ארץ ישראל וארץ אחרת? כי כולם מבינים שזה הקדושה פה. כולם יודעים שפה זה המקום הגדול והקדוש. גויים מבינים את זה, אתה לא מבין את זה. פשוט לא יאומן כי יסופר, אני אומר לכם, זה מזעזע. וזה צריכים לדעת, אנחנו לא מבינים כלום. אנחנו חושבים שאנחנו מבינים ולא מבינים. חושבים ש... ארס ממית, שום כלום. שמן לא דולק, ארס לא ממית, מחלות לא יכולות להיות, אין כלום. הכל מתחיל ונגמר בעבירה. השארת פתח לעבירה, השארת פתח לפורענות בעבירה. סגרת את הדלת, הכל בסדר. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. אנחנו חושבים שמבינים את העולם, לא מבינים כלום. לא מבינים כלום, מסתכלים כל הזמן בהסתכלות של ילד קטן. הסתכלות של עולם הזה. עשה ככה, כמו זה קרה לו ככה. הלו, יש מעבר לזה. זה לא מתחיל מפה. יש אנשים, אני לא מבין. שמע, אני לא מבין, אני לא מבין את התורה, אני לא מבין את הקדוש ברוך הוא. אם היית מבין, הייתי מתפלא. חוכמת אלוקים, אתה רוצה להבין? אתה לא מבין פסי רכבת, אתה לא מבין. שמונה ועוד שמונה אתה לוקח מחשב, אתה אומר לי, אתה לא מבין, מי שישמע איזה גאון. אני לא מבין, מי שישמע, גאון מבין לה. לא מבין, אז אתה לא מבין, מה יקרה? אחד בא, אז אני לא מבין, אני לא עושה. אחד בא לרופא, אדוני הרופא, לא יכול לבלוע, הגרון, הגרון, בוער כמו אש, כואב, כואב, בולע. אמר לו הרופא, פותח אחת. מביא מקל. של טוריה, מכניס לו בתוך הגרון שלו. גרון אדום, שקדים נפוח. נותנת אנטיביוטיק. איזה יופי. רגע, רגע, נשמע, אדוני הרופא, מה זה אנטיביוטיקה? אנטיביוטיק? זה תרופה. אם אני לא מבין איך זה עובד, אני לא לוקח. יש מטומטם כזה, תגידו לי. מה זה? פניצילין, מה זה פניצילין? זה תרופה, לא מבין, לא עובד, לא לוקח. אל תיקח, לך הביתה. מה אתה מבלבל את המוח? תרופה, אתה לא צריך להבין הכל. לוקחים, זה עובד. מה אתה מאמין ברופא? אולי הוא שם לך הרס של נחש צפע. מה אתה בולע כל דבר? אנשים לוקחים תרופות, בולעים. תגיד, דם יש בפנים. דם, צפרדי, עקינים, עשר מכות יש בפנים, מה אתה בולע? לא, לא, הרופא הביא לי, זה בטוח. יש אנשים שלה פטרי בציפורניים, לוקחים כדורים, בוא נעשה, יקדח לך, אתה כבד, זה יקדח לך. לא, לא, שלא יהיה פטריה בציפור, לא יהיה לך, אבל כבד לא יהיה לך. מה אתה?
בוא נעים, מה קרה לך? הוא רופא, מה הוא למד סתם? הוא ברופא הוא מאמין, עם עצימת עיניים. ומה עם הקדוש ברוך הוא? מה הוא פרופסור, זה כמה שנים הוא למד? אח שני, הוא ילמד מבריאת העולם, עד עוד מיליון שנה הוא לא יודע כלום ממה שיש בבריאה הזאת. עזוב את הבריאה, מגופו של האדם עוד מיליון שנה הם ילמדו, הם לא ידעו מה יש כאן בתוך הסודות שבתוך הגוף הזה. לא ידעו. לא ידעו, לא ידעו ולא יבינו. אתה הולך היום לרופא, כמה ש... אז יורי, בואי נה, אתה יודע איך הוא לא מתקדם, התרופה התקדמה, זה... אתה הולך לרופא, היום, אתה הולך לרופאים, תמיד? לא יודע. לא יודע. לא יודע, לא יודע. לא יודע, לא יודע. כל דבר שאתה הולך אליו, זה ויראלי. אני יודע שרע לי, גם לפני שבאתי לך היה רע לי, למה אתה... רע לי, גם לך רע? זה ורע לי. אמרתי לכם, פעם אדמור אחד הגיע לרופא, הוא אומר לו, אדוני הרופא, כן? אז הוא אומר לו, כן? יש לך וירוס. הווירוס, הווירוס, יש הווירוס. עבירות, עבירות, הוא שומע וירוס, הווירוס, הווירוס. זה רופא טוב, הוא אומר. הווירוס. מה זה וירוס? עבירות! מה זה? תגיד, אתה מאמין בווירוסים? מי ראה בפעם האחרונה בחיים שלו וירוס? שיספר לי. אני אקח אותך לאשפוז עכשיו, יש לי מקום, יש לי מגירים שם, אני אשפז אותך ו... מישהו פעם ראה חיידק? ראית אותו? אתה מאמין שהוא קיים? ואתה לא רואה אותו? קרה לך, לא רואים אותו בעין כזאת, צריך פיקרוסקופ ו... ומה אתה חושב שמה שאתה לא רואה דברים רוחניים, אז מה אם אתה לא רואה הם לא קיימים? מה אם אתה לא רואה מלאכים הם אינם? אם אתה לא רואה שדים, הם לא נמצאים? נמצאים, באבו אבו נמצאים. אתה לא רואה רוחות, הם לא קיימות? או-הו נמצאים. יש מלאכי רטט, מלאכי זיע, מלאכי רעלים וחשמל, יש הכל לך שלי. זה שאתה לא רואה, זה העיניים שלך מוגבלות, לא הכל אתה רואה. לא הכל אתה רואה. יש בצבא שפנפנים, יש לך ציוד לראיית לילה. אתה לא שם את זה, אתה לא רואה כלום, אתה פתאום... בואי נעשה, זה ממש אור יום. הוא אומר לך, בואי נעושך מצרים. צריך משקפיים מיוחדות. הרב רואה, אתה לא רואה. גדול דור אומר לך, אתה רק ואתה לא רואה. איך הוא רואה? הוא רואה. איפה הרואה? הרואה זה הנביא, יש לו עיניים מיוחדות, עיניים קדושות. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. לא בגלל שאני מבין אני עושה. כי אני יודע שאני פשוט לא מבין כלום. אנשים חושבים שמבינים הכל, אתה לא מבין כלום. אתה מבין איך עובר את החשמל? עזוב, אני לא מדליק את האור, אני לא מבין איך זה עובד, עזוב אותי. תגיד, אתה יודע איך עובד האוטו שלך? אנשים חוץ מלהכניס את המפתח ולעשות ככה, לא יודעים כלום. לבדוק מה אם היום אנשים לא יודעים באוטו, לא יודע מה זה רדיאטור. זאת אומרת, תפתח את הרדיאטור. רדימה? רדיאטור. איפה זה, ליד האקזוז? לא, תשים מים באקזוז, אח שלי. סגור את הפקק. הוא לא יודע מה זה רדיאטור. דיסטרבוטור? זה הוא יגיד לך שקיללת אותו. זה כללה, בטוח, זה כללה ברוסית. מה זה דיסטרבוטור? כשאנחנו היינו ילדים, מי לא הכיר את המכוניות של פעם, אתה ידעת כל חלק מהו. זה דיסטרבוטור, זה רדיאטור, זה קרבורטור, ידעת לפתוח את המכסה של, של הפלטינות, להחליף פלטינה, היום יש פלטינו? היום יש פלטינות לאנשים ברגליים יש. מי פלט... אתם יודעים, העולם, כולם הכירו הכל, ידע מה זה, איפה זה משאבת ברק, זה פלסים. היום אנשים לא יודעים, הוא פותח את המכסה מנוע, קבלה. תורת הסוד. אוי נה, לא מבין פה כלום. לא יודעים כלום! אז איך אתה נוסע? מה, בשביל שאתה צריך להבין? מה נהיה נוסע? אני יודע לעשות ככה. מכניס את ההילוך, שם די, ולוחץ על הגז. שכאלה באים להניע את האוטו, האוטו שלו על די. הלך לי הסטארטר. הלך לך השכל, השכל הלך. בואי נה, למה זה לא מניע? הלו? לא יודע, לא מניע. יש, אח שלי, יש סטארטר, שומעים קצת, לא שומעים כלום. המצביר מת לגמרי. אורות נדלקים, מה זה נדלק? מהיר כל הרחוב אפילו ביום. אז איך? תנסה עוד פעם, לא נותן כלום. תכניס, שים על פארקינו, על ניוטרל, יא טמבל, מה אתה עושה? מישהו פה ביום, יום טוב, קלבה, אתם מכירים אותו, היום אחד אני נמצא אצלו. תעלבתי מצחוק. הוא אומר לי, אתה רואה את האיש הזה, שיגיע אותי. אמרתי לו, מה קרה? תשמעו, אתם בוכים מצחוק. הוא אומר לי, הוא בא אליי, אומר לי, תשמע, המנוע שלי עושה רעש. האוטו שלו, המנוע עושה רעש. תשמיע לי. הוא לא עובד כמו שעון. מה, בוא נעשה סיבוב, עושים סיבוב, אין רעש. הוא אומר לי, לא, בוא ליד הרמזור, תמיד שומעים את זה. מה זה ליד הרמזור? מה, האוטו רואה את הרמזור משתגע? הוא אומר לו, כן, אני אומר לך, זה לא יאומן, מגיעים לרמזור, כל המנוע משתגע.
ריבונו של עולם, לראות פילי הטבע, הראות רמזור משתגע, מגיעים לרמזור, מה זה הרעש הזה רבותיי? הרעש מהרמזור של העברים. אמר, אתה שומע את זה? אתה טומטום! זה מה הרמזור? מלולה! מעלה! איך הגעת לזה ברמזור? האוטו מתחיל להשתגע, מה הוא פחד מצבע אדום? מה הקטע? אתם מבינים עד כמה אדם יכול להיות אהבל? תראה איזה רעש! ועכשיו תראה איזה מתחזק! זה בהתחלה הרי... שזה נהיה ירוק... תראה מה היה! הוא לא רוצה שלא יתפוצץ המנוע! לא יתפוצץ לך הראש משוגע, זה היה רמזור. עד איכן? עד איכן? תגידו לי אתם. לא מבינים כלום ונוסעים באוטו. ונוסעים, ומגיעים, ו... לא מבין כלום. שאל אותו איך עובדת תיבת הילוכים. למדתי אף פעם קבלה נשמה. סוד, אני לא יודע. מנוע, איך בנוי? מה יש בפנים? לא יודע, נראה לי יש בפנים גלגלים, יש בוכנות, יש... למדת פעם מה זה טלטל, אתה לא יודע כלום ממבנה המנוע, כלום. איך עובד הטרמוסט באוטו, בתוך המשאבה של המים, אתה יודע משהו מהחיים שלך? לא יודע. אתה יודע מה זה בימיטל, למדת פעם בחיים שלך? ראית פעם, אני ברוב שהתעסקתי עם מכונות, הייתי עוצר אנשים, הייתי עוזר להם באמצע הדרך. אמר לי, מה, אתה טכנאי, מכונאי? אמרתי לו, כן, אמר לי, איפה למדת? אמרתי לו, מכל הגרוטאות שהחזקתי. מה זה, הסמכה, חבל לך על הזמן. היום לא יודעים כלום, ובכל זאת נוסעים. לא יודע, הכל פה מחשב, אני לא יודע כלום. בטח שאתה לא יודע. ובכל זאת אתה נוסע. אתה מבין משהו מהחיים שלך? מבינים את השמש החובלת, כל המהלך של הבריאה הזאת? ברבו מעשיך, אדוני, כולם מחוכמה עשית, אבל הארץ כנראה, לא מכלום. אבל אני עושה. צריכים לדעת, רבותיי, שכשאנחנו מקיימים את התורה, אנחנו מקיימים את האיברים שלנו. תרי"ג מצוות זה כנגד רמ"ח איברים שסגידים. תרי"ג זה רמ"ח 248 בעוד 365 זה תרי"ג. יש לנו 248 מצוות עשה ורמ"ח מצוות לא תעשה. שעשה מצוות לא תעשה. שעשה מצוות לא תעשה כנגד גידים, ורמ"ח כנגד רמ"ח איברים. כל איבר יקבל חיות מאותה מצווה. המדרש אומר, הגמרא אומרת במסכת סוף מסכת מכות. הגמרא אומרת שמה. שיש 365 יום בשנה כנגד 365 גידים שיש בגוף של האדם שזה לא תעשה כל יום צועק לאדם כנגד אחד מהגידים אומרת הגמרא אל תחתבי שמעתם מה שזה? העולם מסודר לפי הגוף שלך כל הבריאה הזאת מסודרת לפי האדם לפי המצוות לפי ה... זה לא שהעולם מסודר ואחרי זה רבותיי יש תורה ולפי התורה השם ברא את העולם מסתכל קודש הבריך הוא בוראית הוא ברא אלמה רגע בתורה מה צריך 365 יום בשנה אז יש 365 יום בשנה מדהים יופי שאין לו סוף עוצמה של בריאה להרים את העיניים ולהתפעל שאו מרום עיניכם ראשי תיבות שמה ישראל שאו מרום עיניכם רובי ברא אלה איפה שאתה לא שם את הראש שלך זה להתפעל השאלה אם אתה תבע זה כבר בעיה אחרת. יפה. כשאנשים באים הביתה לא רואים, לא שומעים, נהיים חרשים, נהיים עברים. יש אוכל. יש פה בן אדם, לפני האוכל. מישהו עשה פה את האוכל, מישהו דיקה את הבית, מישהו עשה... אישה מחכה שיגיד לה, שלום, איך את מרגישה? וואי, איזה יופי, איזה אוכל. יש אוכל? מה הכנת היום? לא אוכל. איכסה. ביי, ביי. חורבן העולם. קמת בבוקר לעולם, קם, הולך, שותה פנים, שותה קפה, מעשן סיגריה. הוא מסתכל עליו, אבל אבו, הקמתי אותך בבוקר, תגיד לי משהו. מה, זה פשוט מאליו שקמת? איפה מודה אני? לא יודע, לא יודע, אני לא מודה. אתה לא מודה? אתה לא מודה? אני יכול להשכים אותך, שאחרי זה אתה תודה והוא תודה. למה? למה צריך לחכות שאני אשכיב אותך ושאיש תודה? אולי תודה בלי... מה זאת בג'ערה הזאת יותר מדי? כל אחד צריך לדעת. כשאני חי אלוקות, רבותיי, כשאני חי אלוקות אני לא רואה טבע. אני רואה טבע, אבל זה כמו רבי חנינא בן דוסא. כל מה שאני רואה זה נס.
נס, ועוד נס, ועוד נס, ועוד נס, והכל ניסים, וזה הכל התפעלות, וזה הכל קרבת אלוקים. אבל חס ושלום רבותיי, אם האדם נהיה אטום, אז מה צריך לעשות לו? מי שאטום צריך לתת לו כמה כפות, להעיר אותו. אז מגיעים נחשים שרפים. אז פעם זה נחשים שרפים, ופעם זה נחשים גם שרפים, ששורפים לנו שדות. זה לא נחשים אלה? מה הם? מה זה כל המחבלים האלה? זה לא נחשים? אז מה זה? נחש פחות מהם. לא ראיתי נחשים מפפיפונים. עוד לא ראיתי כזה נחש. נחש עולה על אוטובוס ומתפוצץ, גם לא ראיתי. זה נחשים משודרגים זה, מה חייס מה. זה אין דברים כאלה. זה וחד, כל אחד נחש, זה נחש בוע. זה פיתון הודי, זה כל אחד וחד ראש. זה נחשים. זה ימלא זה. נו, זה לא נחשים. עם ישראל קיבל בקטנה נחשים, תראו מה אנחנו מקבלים פה. רבותיי, אלפים של שדות, אלפים של דונמים של חיטה נשרפים, ואין פוצה פה ואין מצפצף. המדינה פה כמו שלומיאלים, לא זזים. הקדוש ברוך הוא הוריד לנו את הראש, עשה אותם אפסים ליד האויבים שלנו, אתם יודעים מה אני מדבר איתכם? יורים עלינו 700, 800, מספרים של טילים הזויים, לא עושים פה כלום, יורים פגזים על דיונות, מסכנים הנמלים, אני לא יודע, צריכות לעשות גם הפגנה. הורגים נמלים סתם, לא עוול בכפם. כמו שהרוגו מחבלים, הורגים נמלים. סכנה, הכביש בדיוק היה בדרך, הורידו אותו, למה? כלומר, אתה הרוג את הכביש הגדול הזה שם, עם מחה אסמו, אבו מזן הזה, צריך להוריד לו את המוח שלו. טיל לתוך המוח שלו צריך לתת לו. זה רוצח הכי גדול בעולם, זה אבו מזן. אין לכם מושג כמה דם יש לו בידיים לכלב, הארור הזה, עם מח שמו, אנשאל, הלילה תבלע אדמה, את הראש שלו. עם מח שמה, אין לכם מושג עם אילנו, יש לנו עסק, עם איזה נחשי. דברים איתו, שיחות שלום. שלום, איזה משוגע, שלום. אחד בא לנחש, שלום. בוא, תלחץ לי את היד, אומר הנחש, בוא, מה שלום? בוא, תן לי לתת לך איזה לחיצה. שלום! איזה שלום עם נחשים. ובעשית בינך ובינה, בין זרעך ובין זרע, אתה תשופנו, הוא ישופך הראש ואתה תשופנו עקב. אין סוף, נחש זה בראש. זה לא נחשים, מי שולח אותם? תגיד לי, סתם? שנים הם גרו פה, לא היה איתם בלגן. שאני הייתי ילד, ערבי היה רואה אותך ברחוב, רבותיי, אני ילד, בן 5. ערבי ככה, ככה, אני אומר לכם, ככה. ככה בא. וואלה, אתה רוצה סברס? היה הולך עובד בעירייה עם העגלה של הזבל. אתם לא יודעים מה זה. אני אומר לכם, אני הייתי ילד, זה מיום תתי רחובות. זה חושב כמו היום, תתי רחובות, יש אוטו עם מטתך. היה מריצות ברחוב, הולכים ערבים עם מריצות, מטתה וכף השפעה, והם הולכים ומנקים. והיה כאלה, אלה עם עגלה משוכללת, יעני ארבע גלגלים הוא הולך, ויש לו פח ירוק שתיים כאלה, והוא הולך עם זה ברחוב ומטטה. היה מחביא סברס למטה. ילד, אתה רוצה סברס? בוא אני אמכור לך. היה מוכר, לא ישכח, פעם באה ממונה שלהם, תפס אותו ברחוב, נתן לו איזה כפות ברחוב, פיצץ אותו, לקח לו את כל הסברס, שם על הרצפה, ואח אותו, תעבוד יקן! הלך מסכן כמעט. כך, הם היו פחדים פחד מוות. אני אומר לכם שאנחנו לילדים, פחד מוות. היו עושים לך חשבון ועוד איך, ערבים מבוגרים, רואים ילד מפחדים. היום? אני לא רואה אותך ממטר. אני אשאל אתכם שאלה איך זה קרה. אבונותינו איתו אלה. כשאנחנו טובים עם הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול להתקרב אלינו. כולם מפחדים מעם ישראל. כל עוד אנחנו שמורים מחטא רבותיי, הקדוש ברוך הוא שומר אותנו מהגוי. שומר אותנו מהשונא, שומר אותנו מהמחלה. אף אחד לא יכול להתעסק איתך. שומר אותך בדרכים. תגידו לי אתם, אני שואל אתכם שאלה. כמה פעמים כל אחד מכם קרה לו, שבאמצע הדרך הוא לא מבין, תגידו לי את האמת, הוא לא מבין איך הוא הבזיז את ההגה בשנייה האחרונה. הוא לא מבין מאיפה בא לו בכלל, איך זה בא. והשמיים אתה מרגיש שהזיזו לך את ההגה. השמיים אתה מרגיש, השם הזיז לי את ההגה. אין, אין, אני לא ראיתי, לא שמתי לב. פום, כאילו אתה מרגיש, מישהו זרק לך את הידיים שלך. הקדוש ברוך הוא שומר. יש ברוך הוא מושיע, מלך עוזר, מושיע ומגן. אני לא צריך להבין כלום, אני צריך רק להבין דבר אחד. יודע מה ההבנה הכי גדולה? להבין שאני לא מבין. זו ההבנה הכי גדולה. אני חושב שאני מבין את הבריאה, אבל אני לא מבין כלום מהחיים שלי. אני בער ולא ידע, דוד המלך אומר. אני בער, דוד המלך החכם הזה, גאון המפחיד הזה, רבותיי ראש הסנהדרין, מבין! הלכה כמותו בכל מקום, השם עימו, הלכה כמותו בכל מקום. מבין! בער אני ואינו, ולא ידע, בהמות הייתי עמך. מה? אני כמו בהמה. לא מבין כלום. דוד המלך לא מבין, וקם לך איזה פרופסור, נולד לפני שעתיים,
לפני שעתיים נולד המהבול הזה, יש לו קצת קרחת ואיזה חצי ים, חצי ים, יושב ופה איזה משקפיים על קצי האף שלו מצבע זהב, הוא נהיה הסגן של פרעו. I want to talk to you. איך לעזאזל, טוב, לך לעזאזל, מאיפה באת? מאיפה באת, נהיית לי מנדה אמר, יאללה, לך לעזאזל. בלבלים את השכל, מדברים כפירה עם אנשים, בלבלים להם את המוח. די! אתה יכלת לעמוד לפני רבי יהודה, לפי רבי שמעון בר יוחאי, היו שורפים אותך באבל של בפיהם. אנשים מסתכלים עליהם באיזה הערצה, אתה יודע מה הוא? מה ראית? כופר, מה ראית? גוי, מה ראית? מה ראית? מה, ממה התפעלת? מה קרה לך? לא קרה לי כלום, מה צריך לקרוא לי? מה קרה לך? מה אתה כל כך תולה בזה? מה, אתה יודע מי זה? מי זה? מה הרעש? אתה יודע מי הגיע למדינה? האפיפיור? אוי ואבוי. אנשים מתפעלים משטויות. תתפעל מתורה, תתפעל. תתפעל מגדולי תורה, תתפעל. תתפעל מקדושה, תתפעל. אנשים הולכים לבקר בוותיקן, טיול. תגיד, אתה רציני, אתה יודע איזה עבירה הזאת? יש לך מושג מה זה האבון של להיכנס לבית עבודה זרה? מה קרה לך? אתה יודע איזה יופי. וואלה, הייתי שם, ראיתי את הבודה. ליקקתי לו את הקרחת. פאנו וודצ'ק, קרחת של בודה הלכת. בית עבודה זרה, תגיד, אתה נורמלי? אחר כך אתה מתפלל, למה יש לך צרות? רבותיי, מי שהיה יודע, אני לא צוחק אתכם, אם אדם היה יודע מה זה מלאכי חבלה, מה זה טומאה שנכנס בו במקום הזה, הרמב״ם אומר לא לעבור, זה גמרא, ברחוב שיש בו עבודה זרה לא יעבור בו. אל תקרב אל פתח ביתה, אסור לעבור שם, ברחוב. אתה הולך להיכנס לבפנים. זה טומאה שנתפקסת באדם, זה לא יאומן. אתמול בא אליי מישהו, יש איזה אחד במשפחה שלהם, בן 50. אבא לילדים, נשוי, ילדים שלו כבר גדולים, כולם נשואים. התגרש מהאימא ומסתובב עם איזה גויה. ממולדוביה, מג'יהנום שם. רבו איתו שיזרוק אותה. זרק אותה. בא אליי אתמול לאח, אומר לי, הרב, אתה לא מבין. נראה, הוא היה בדיכאון שבוע, זהו, הוא נוסע אליה לשם. הוא לא יכול בלעדיה. אמרתי לו, מה אתה חושב שזה סתם מה שחזל אמרו, כל הבועל הרמית קשורה בו ככלא? זה קשור כמו כלא. יכול להתנתק מכלא? ראיתם פעם כלא? נתת לו עצם, ראיתם הוא חודף עריך לדבק ככה? אז הורק עליו אבן הוא חוזה. אתה הולך לישון בלילה, אתה קם בבוקר, אתה רואה אותו שלך ליד הדלת. זה משהו ממך, מה אתה עושה? לא תצאו. נדבק. אמרתי לו, בטח. מה אפשר לעשות, שואל אותי? מה אפשר לעשות? רק להתפלל. פחד ימים. אנשים מתעסקים בשטויות, אחרי זה מתפלאים, מה קורה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. צריך לדעת. לא לזלזל במצוות התורה. לא לזלזל במצוות התורה. לא לזלזל באיסורים דאורייתא ודרבנן וענפיהם ודומיהם. לקיים כל מצווה בהידור, בשמחה, באהבה. להתפלל עם כוונה, להידבק בקדוש ברוך הוא, לדבקה בו. נראות כל דבר בשורש האלוקי שלו, לא יסתכל שטחי, מה קרה, זה הכל, הכל מעט השם יתברך, מה השם רומז לי פה, מה מדברים איתי מהשמיים, מה רוצים ממני? ככה צריך להיות יהודי. זאת חוקת התורה, דה גזירת אורייתא, אומר התרגום האונקלוס, זה גזירת הקדוש ברוך הוא. כל אחד צריך לדעת לחיות את זה. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי. קורח לא רצה לקחת את התורה בתורת חוק, קורח רצה להבין, קורח חקר. למה? מה פתאום? מי אמר? תלית שכולה תחלת, קושיות ותירוצים. ראיתם לאן הוא הגיע. המסע למרכז האדמה. אבל האחרים, שברחו משם, שנזהרו, ששמרו על הפה, שלא נכנסו למחלוקת, הם זכו לחיים. הם זכו לחיים. אותם אנשים רבותיי שפוערים את פיהם לבלי חוק, מדברים. על השם ועל משיחו. יושב בשמיים משחק, אדוני ילעג למו. אבל בר מינן בהמשך זה אז ידבר אלם ובאפו ובחרוני ועלם. למה? למה לאדם לעשות שטויות? כל אחד צריך לדעת, יש לנו הרבה מה להרוויח, וכנגד זה גם הרבה חס ושלום מה להשיא. הרבה מה להרוויח, וכנגד הרבה מה להשיא. הפסד מצווה כנגד שכרה. יש הרבה רווח. וואה, אין סוף. אין סוף להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא, שי עולמות לכל צדיק וצדיק. אין לנו מושג מה זה. ולהפסיד בר מינן, גינה גינה, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך?
להתבונן, אחים יקרים, להתבונן, לפתוח את הראש. להיות חכמים, לדעת לבחור בטוב. למאוס ברע. אוהבי השם, שנאו רע. לשנוא את הרע. לשנוא את הרע. אני אתן לכם דוגמה אחת. שתראו מה זה בן אדם שאוהב את השם. אתה אוהב את השם? בטח, מה קרה לך? כפרה עליו. זה מאוד יפה להגיד כפרה, ונשק, יש כאלה, נשק, נשק, מה אתם נשק? את העיניים שלך? כן, מה אתה? שומר שבת? לא. מה זה היה? מה עשית שם? מה אכלת את הריסים שלך? מה עשית? אני אשאל אתכם שאלה הכי פשוטה. לא, לא. אדם אומר לי, אני מאוד אוהב כדורגל. איך אתה קורא לעצמך אוהב השם, שאתה יכול לראות דבר כזה, שכל כולו נורא והיום? תשאל שאלה הכי פשוטה, לא. זה הדבר, זה הסמל של הדבר שאיתו מחללים שבת המונים. אתם יודעים כמה אנשים מחללים שבת בגלל כדורגל? השחקנים והצופים וכוחות המשטרה וכל מי שמסביב. יש לכם מושג כמה אלפים? לא, חס ושלום, אני לא שומע בשבת. אני שומע מוצא שבת. צריך לראות מה התוצאות. ולמוות תוצאות. איך יבוא לעולם הבא בלי תוצאות? לבוא, להגיד מה היה, כמה, כמה. איך אתה יכול להגיד שאתה אוהב השם בזמן שאתה אוהב דבר שמביא פלגנות בעולם? אין משהו שעושה מחלוקת כמו הכדורגל. שנאה בין אחים, ריבים, קללות, לכלוך, תינופת, נשים, גברים, זעזע! אנשים הולכים במכות רצח בשביל כדורגל. מה? בגלל שהוא רואה את ההוא והוא את ההוא, כשאמר אותו הולכים במכות, משוגעים! מאלפים אנשים, שולחים אותם לבית לוינשטיין, שולחים אנשים, כל החיים יהיו משותקים, נהיים צמח, נהיים ממכות של אנשים. הורגים, מרביצים על מנת להרוג, לא יאמר כי סופה. על מה? שהוא עוד את הקבוצה השנייה. זה לא מטורפים, תגידו אתם, זה לא בדיחה. הנה, תראה את הילדים שלך, שני ילדים שלך רבים, על שתי קבוצות בשכונה שעכשיו, אתם יודעים, משחקים ילדים נגד ילדים. אתה רואה את הילדים שלך הולכים מכות רצח על זה. אתה תוציא, תפריד בין שתיהם, ותיתן לשתיהם מכות, תפרק אותה. תראה אתם מטומטמים. מה הולך לכם? זה משחק. הפכו את זה לאלילים. הפכו את זה לדבר. איך אפשר לאהוב דבר כזה, אחי יקר? איך אפשר? איך אפשר להתחבר לדבר כזה? איך אפשר לא לשנוא את זה? מישהו אוהב את השם, אוהבי השם? אתם יודעים מה צריך להיות? סינור. לשנוא את הרע. להתרחק מהרע. רק אז רבותיי זוכים באמת להיות דבוקים במי שאמר בעיה עולה. אנחנו אומרים ביום הכיפורים בבידוי של רבנו ניסים. את אשר אהבת, שנאתי. ואת אשר שנאת, אהבתי. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה הכי פשוטה. השם אוהב כדורגל או שונא? לא יודע. אני אגיד את שמה הוא אוהב, אני לא יודע איזה קבוצה הוא אוהד. אה? שגעים אנחנו. השם שונא כדורגל, פשוט. השם שונא מחלוקת? מה ראית הפרשה הקודמת? מה כדורגל נביא? פלגנות, צנעה, קינה, תחרות. כל הגיהנום של העולם נביא כדורגל. הימורים, מה לא, מה לא. כל הגיהנום של העולם נביא הכדורגל הזה. אז איך אפשר לאהוב את זה? אתה יודע שהשם יש לו צער מזה, איך אני יכול לאהוב דבר כזה? גורם לחילולי שבת, לדברים נוראים, איך? לכן רבותיי, אחים יקרים, ואני בזה מסיים את הדברים שלי ואומר, הדרך היא פשוטה וישרה, ללכת ישר, פשוט ללכת ישר. לא ללכת ישר שאני מיישר את הראש שלי ואני אומר זה בישר, לא. יש דרך ישר לפני איש אומר שלום המלך ואחריתך דרכי מוות, לא כזו דרך. אני מדבר על ישר באמת. ללכת ישר, לישרים נבע תהילה, הולך בתום, הולך בטח, אני הולך בקו ישר. מסילות בלבבם, קו ברור, ואז מצליחים. אם השם יודע לשלוח נחשים שרפים להקות בעם, ודאי שהשם יודע לשלוח כי מלאכה וצבלך לשמחה בכל דרכה. כי מידה טובה, מידה פורענות זה פי 500. אז כל אחד מאיתנו יתחזק. וידע לעצמו רבותיי לשמור. כל מצווה שאתה שומר, השם שומר אותך. המצווה, אתה שמרת את המצווה, המצווה שומרת עליך. שמור על שלי, ושמור על שלך. אני נתתי לך את התורה, שמור על התורה, אני אשמור לך על הנשמה שלך. וכך רבותיי נצליח. ברור עולם יעזרו לנו לדבר כבוד שמו. זה באמת להתחזק בתורה, ביראת שמיים תורה, באהבת השם, באמונה תמימה, להנחיל את זה גם לבנים שלנו, לבנות, לדור הממשך, שכולם יהיו אוהבי השם, שכולם יהיו יראי שמיים, עובדי השם, בעלי מידות טובות ודרך ארץ, בעלי אהבה ואחווה, שלום וראות, מתרחקים ממחלוקת, מתרחקים מכל דבר רע, אין פרץ ואין יוצאת, אין צלחה מחובותינו. שרע העם שככה לא, שרע העם שאדוני לא, נזכה בקרוב הגאולה האמיתית והשלמה, אמן ואמן.